היי, כאן אורה ארנליב. אני מאוד שמחה שהצטרפתם אליי לסרטון השני בסדרה המיוחדת שלי. היום אני אראה לכם איך בעזרת קביעת יעדים לעסק תשפרו מהותית את תוצאות העסק שלכם, וההכנסות שהיו אולי בגדר חלום יהפכו למציאות. אבל לפני שנתחיל, אני רוצה להגיד המון תודה לכל מי שנכנס להדרכה הקודמת שלי, לכל מי שהשאיר לי שאלות ותגובות על הסרטון הראשון בסדרה. אני משתדלת לענות לכל אחד ואחת מכם. אגב, אם לא צפיתם בסרטון הראשון בסדרה, אני ממליצה שתיכנסו להדרכה הראשונה. זה חשוב מאוד להבנת ההדרכה הזו. אז אם בסרטון הראשון בסדרה הראיתי לכם איך להגדיל את המכירות מלקוחות קיימים ללא עלות, בסרטון הזה אראה לכם איך קביעת יעדים תשפר את תוצאות העסק שלכם. לפני שנתחיל, אני רוצה לשתף אתכם. באחת הפעמים בהם ניתחתי נתוני עסק שקיים כבר בשוק למעלה מ-15 שנים, בענף שבו התחרות קיימת כבר מספר שנים, והמתחרים לא השתנו, גיליתי מתוך ניתוח נתוני העסק ב3 שנים, כי בשנתיים הראשונות לניתוח, הנתונים הראו צמיחה משמעותית בהכנסות. ואילו נתוני השנה השלישית הראו ירידה משמעותית בצמיחה. דבר שלא היה הגיוני. לאחר שעשיתי בירור קצר, התברר לי שהעסק עבד עם יעדי מחירות נמוכים שאינם מתאימים לצמיחה שלו, וללא תוכנית שיווק. כדי לגדול בהתאמה, קבענו יעדים חדשים, גבוהים יותר ומתאימים יותר לנתוני העבר של העסק. כדי שאותם יעדים אכן יתממשו, הכנתי עבור העסק תוכנית שיווק עם אבני דרך. והרי זה פלא. באותה השנה, נתוני העסק שוב הראו צמיחה משמעותית בהשוואה לשנה הקודמת. כדי לא להיסחף לשוטף ולכיבוי שריפות בעסק שלכם, ולהיות הקברניט שמנווט את הספינה, עליכם להגדיר לפני כל סוף שנה את יעדי המכירות השנתיים והחודשיים לשנה הקרובה. שאם לא כן, העסק שלכם צפוי להיכשל ולא להגיע לתוצאות הרצויות לכם. כדי להתחיל, עליכם לבנות מערכת יעדים שכוללת מספר יעדים קטנים. עליכם להחליט אילו מוצרים אתם מוכרים, כמה מכל מוצר תמכרו ומהו המחיר הממוצע למוצר. עליכם להעריך גם כמה מוצרים תמכרו עם הנחות, עם הטבות ועמלות. בעזרת כל הנתונים האלו תגיעו ליעד ההכנסות השנתי והחודשי שלכם. כדי להגיע ליעד החודשי והשנתי שקבעתם, עליכם לפעול מול לקוחות קיימים ומול לקוחות חדשים. הניתוח ההיסטורי שביצעתם יספק לכם מידע חשוב על הלקוחות הקיימים. מי הם הלקוחות הטובים ששווה לכם לעבוד איתם, מהו פוטנציאל המכירות לאותם לקוחות ומהו היעד האידיאלי לאותם הלקוחות. אותו ניתוח היסטורי יספק לכם גם מידע מי הם הלקוחות הפוטנציאליים שכדאי לפנות אליהם. וכאן תוכלו גם להגדיר יעד כספי עבור אותם לקוחות חדשים. ועכשיו אני אתן דוגמה. יעד המכירות השנתי שנקבע על ידי בעל עסק היה 120,000 שקלים. היעד החודשי שהוגדר עמד על 10,000 שקלים, כאשר 7,000 שקלים יגיעו ממכירת מוצרים ושירותים ללקוחות קיימים, ו3,000 שקלים יגיעו ממכירה ללקוחות חדשים. היחסים משתנים בין עסק לעסק בהתאם לקלות או לקושי בגיוס לקוחות חדשים. אחרי שקבעתם את היעדים החודשיים והתחשבתם בעונתיות ובחגים, עליכם להכין את תוכנית השיווק השנתית שלכם, שתעזור לכם להשיג את היעדים שקבעתם. לסיכום, כדי לשבור את תקרת הזכוכית של העסק, יש צורך בהגדרת יעדים שנתיים, חודשיים ואפילו שבועיים, שיהיו גבוהים, אך ברי השגה בעזרת תוכנית השיווק. הגדרת יעדים מהווה נדבך נוסף בהשגת גידול במכירות. אם אהבתם את הוידאו הזה, התקשרו כבר עכשיו למספר שמופיע על המסך ותוכלו לקבל ממני יותר פרטים. ברגע שאתם מסיימים לצפות בוידאו הזה, השאירו לי כל שאלה שעולה לכם בראש בנושא קביעת יעדים. כל שאלה שיש לכם היא טובה, ואני אשמח לענות לכל אחת ואחד מכם. אם יש לכם נושאים שעליהם תרצו שאדבר, העלו אותם כאן בתגובות.
בווידאו הבא בסדרה אני עומדת לחשוף בפניכם איך לבנות את תוכנית השיווק לעסק שלכם. אז אנחנו נתראה בעוד מספר ימים. ביי!